פעם שאלת את עצמך? למה דגים ולא... ולא דברים במה! מה זה? איך זה שאתם בסין כל כך מושלם? איך אתם יודעים? זה כל הפאקינג ריהרסים. אתה לא אמור לספר להם את זה, אורי. שיט, פאק. טמבל. יאיר, למה אתה לא זהיר בכלל? תמיד שאתה ברמזור, אני מכניס את הקטן שלי לחור שלך, שלי? יאיר, למה אתה לא אישה? רוצה להזדיין איתך, חבל, תראה לי אמצעי מניעה, אבל מקווה שיש להם מספיק כולם. אין לי מספיק גם בשבילך, יאיר, להזדיין במסיבה של רינה, רוצה לאכול בפיתה, למה אותי לא עשית? רק רצית לאכול את זה, תן לי את העברית, ילך לבית עשר, אני מפלל של שחרית, פוק אותי לזיכרונית, נשתתי בבית, סתם זה לא בריא, נשתתי בבית, סתם זה לא בריא, The time of my life, יאיר, להזדיין במסיבה של ריטה, רוצה לאכול אותך בפיתה, למה אותי לא עשית? רק רצית, אתה כה חמוד, אתה כה מקסים, הייתי קונה לך כרטיסים, הופעה מטורפת, שדרות שוטפת. היי, כולם כאן, איזה קטע. אלוהים הוא עכשיו, ואתה לא אישה, נבראנו במילה נכון. יכול להיות הומו אם אתה קולות של חיות מכולם. קולות של חיות. תעשו קולות של חיות. יאו. איך עושה עידו? עידו עושה מיהו. יאיר, נזיין במסיבה של ריטה, ריטה. כל אותך בפיתה, למה רק אותי לא עשית? רק רצית. יאיר, אתה כזה טוב.